בטח, מה זה? סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות ועשה לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין ברוך אתה אדוני מקדש את עמו ישראל על ידי חופה וקידושין